מדיטציה לפני משחק. מטרת המדיטציה היא להכין ולהביא אותך למצב אופטימלי לפני משחק, על מנת שתוכלי לגייס את כל היכולות שלך בזמן אמת. תהי נוכחת, ללא רעשי רקע, ממוקדת במשחק עצמו, ובכל ההזדמנויות שיפתחו לפנייך. את המדיטציה צריך לתרגל שוב ושוב, הרי המוח שלנו לא יודע להבדיל בין דמיון ומציאות. ואז במשחק המוח יבין ויבחין שכבר עשה את זה פעם, וכך יוכל לבצע את הדברים כמו שהם היו בדמיון גם במציאות. אנחנו מתחילות. קחי אוויר דרך האף ותוציאי דרך הפה. תתמקדי בנשימות. כשיבואו מחשבות תברכי אותן ותתני להם לחלוף. שוב קחי שאיפה בקצב איטי למשך 4 שניות. יצרי את האוויר למשך 4 שניות. ותוציאי את האוויר גם במשך 4 שניות איטיות. כעת נדמיין את ההכנות שלנו לפני המשחק. נראה את חולצת הליגה שלנו, את הברכיות, את המכנסיים שאבחר ללבוש, הכל מונח ומוכן עבורי. עכשיו תמשיכי לנשום ותאמרי לעצמך, אני מעריכה את עצמי איך שאני, ללא קשר לביצועי המשחק. נגיד את זה שוב, אני מעריכה את עצמי איך שאני, ללא קשר לביצועי במשחק. פעם נוספת, אני מעריכה את עצמי איך שאני, ללא קשר לביצועי במשחק. ואז תראי את עצמך נכנסת למקלחת, מתנקה ממחשבות שליליות, ומכניסה הרגשה טובה ורעננה לגוף. המים מלטפים את גופך ואת מרגישה משוחררת. את יוצאת מהמקלחת, מתנגבת ולובשת את בגדי הליגה, את הברכיות, את הגרביים ונעלי הספורט. מסתרקת והגוף שלך מוכן. מתחילה קצת מתיחות, לפרוק את המתח. ברקע שמה לך שיר רגוע. וכל הזמן מכניסה מחשבות חיוביות. אם מגיעה מחשבה שלילית, אומר לה, תודה, אני מסתדרת. את לוקחת לך בננה בשלה ואוכלת על מנת להרים את האנרגיה, ושמה לך בתיק תמר, שיהיה לך רגע לפני תחילת המשחק. לפני היציאה מהבית, בדרך למשחק, את שמה לך שיר קצבי, להרים את האנרגיה, ואיתה מגיעה לחימום. את מגיעה לאולם ומרגישה אנרגטית, עם אש בעיניים. מרגישה שאת ממש מוכנה לרגע שיתחיל המשחק. את פוגשת את חברותייך לקבוצה, והן נדבקות באנרגיה המטורפת שלך. אתן יוצאות לחימום, וכבר בחימום את מרגישה שהגוף שלך קל, שהניטור שלך גבוה וקליל. את עושה איזה 3 ניטורים, ואת מרחפת, מרגישה שהכל זורם לך, ושאת יכולה הכל. החימום הופך להיות בקצב גבוה, והכל באנרגיה מטורפת. השופטת מגיעה, מרימה את הרשת, המאמנת כבר הגיעה והקבוצה בשיגעון. כעת נשמעת שריקת פתיחה. יש עוד 5 דקות לתחילת המשחק. את מרוכזת מאוד, ואתן עובדות יחד כקבוצה. אתן רוצות לנצח, אתן תנצחו. המאמנת קוראת לכן ואומרת את העמדות. ואת אומרת לעצמך שאת מוכנה לכל תרחיש. כל לטובתך הגבוהה ביותר. המשחק מתחיל, ואת ממש רואה את המהלכים הטובים שאת מצליחה לעשות בכל עמדה. בעמדה 4, אני מדמיינת מה אני יכולה לעשות שם. בעמדה 3, הדברים הכי טובים שאני יודעת לעשות. עמדה 2, איזה עוד רעיונות יש לי, ראיית מגרש. כעת אני עוברת לקו ההגנה, אני בעמדה 1, אני מציעה מכת פתיחה. אני מיד נכנסת להגנה. אני בעמדה 6, איך אני מגיבה שם בהגנה. בעמדה 5, הגנה מטורפת. את רואה את עצמך עושה דברים מדהימים בתעוזה, ומרגישה סיפוק וגאווה עצמית. ואת רואה עוד מהלך מצוין ומרגישה הרגשה מצוינת.
את ההרגשה הזאת תנצרי בליבך, בעזרת סמל שתבחרי, ותנועה שתעשי. כשמגיעים רעשי רקע, את מזכירה לעצמך לחזור למרכז שלך. ואם את טועה, תאמרי לעצמך שכולם טועים וגם לך מותר. ומיד תעשי נקסט ותמשיכי. כעת תציבי לעצמך 2 מטרות למשחק. אם תשיגי אותם, את תדעי שעבורך זה יהיה המשחק המצוין. דמייני את זה קורה ותאמרי, אני מאמינה בעצמי וביכולות שלי. גם אני מאמינה בך. והפעם גם את תרגישי שזה יהיה אחרת. בהצלחה אלופה.